טוב, כבוד הרב, בשיעור שעבר, הרב שדיבר לפניך, ציין שאישה שהיא צנועה ושהיא חוזרת בתשובה, זה משהו שהוא יותר חזק מ-10 גברים שמתפללים, והייתי רוצה שהרב יפרט בעניין. אני מניח שהוא אמר 10 על דרך המשל, לאו דווקא 10 בדיוק, אבל בגדול כתוב לפום צערה אגרה. כמה שהניסיון יותר גדול, ככה שכר גדול יותר. ואצל אישה, לעבור מלבוש, אישה שרגילה ללבוש לא צנוע, והיא עוברת ללבוש צנוע, המסירות שלה, ההקרבה שלה, השינוי שהיא עוברת, זה ניסיון הרבה יותר גדול מאשר יש לגברים בתחומים כמו תפילה שהזכרת וכדומה, שדברים שאפשר לעשות אותם בקלות. לכן המדד זה לאו דווקא גברים או נשים, אלא המדד כמה שהניסיון יותר גדול, ככה שכר הוא יותר גדול. והעניין של צניעות, גם הניסיון שיש לאישה עצמה, וגם במה שהיא זוכה על ידי כך שחס ושלום לא ייקשלו באחרים. היא יכולה בסך הכל יוצאת מהבית לקנות חלב מהמכולת וחוזרת. אבל אם אדם מסתכל בה כשהייתה בלבוש לא צנוע והגיע לאיזה הרהור של עבירה, היא הכשילה אותו לפני עיוור לא תיתן מכשול. והיא לא יכולה להגיד שלא יסתכל, בעיה שלו. מה זה שלו? נכון, הוא עצמו צריך להיזהר שלא להסתכל. אבל את לא יכולה לתת מכשול לפניו ברחוב, סך הכל בן אדם הוא בן אדם, וכשרואה דברים לא צנועים, יש לו יצרים, יש לו בלבולים. לכן, כמה שהיא יותר שומרת על עצמה בצניעות, היא זוכה להרבה, נקרא לזה שכר, באמת, כפי שהוא אמר, יותר מאשר דברים אחרים, יכולים להיות 10 שמשתדלים בעניין שמבחינת הניסיון הוא הרבה יותר קטן. רק לפעמים אישה מרגישה או בחורה מרגישה להיות צנועה, אולי זה עניין שיותר קצת סוגר או חונק וכדומה. כמדומני שסיפרתי כאן פעם שבסמינר של ערכים, היה סוף החורף לקראת הקיץ, הייתה שם בחורה שאמרה שהיא בקיץ הקודם הלכה בלבוש מאוד לא צנוע, והיא התחזקה בחודשים האלה של החורף, והחליטה להחליף את כל המלתחה ללבוש צנוע. והשאלה שלה, האם יש איזושהי עצה לתת לה כוחות להתמודד, כדי שהיא לא תרגיש חנוכה. היא מפחדת מזה, פתאום לעבור ללבוש צנוע כהלכה בקיץ, מפחדת איך היא תרגיש. שאלתי אותה, ראית פעם את מלכת אנגליה? אמרה שראתה. פעם ראית אותה בלבוש לא צנוע? מי שראה את מלכת אנגליה, כאילו למדה הלכות. ממש לפי גדרי ההלכה. השרבולים תמיד עד למטה מהמרפק. ידוע על פי ההלכה, לא חייבים עד כאן, אבל עד למטה מהמרפק, גם כשהיא מרימה את היד, שהמרפק לא יתגלה. והיא תמיד, לפי הכלל הזה, הצוואר, החולצה או החליפה תמיד מכסה עד השקע. העצם מכוסה עד השקע, כמו גדרי ההלכה. החצאית מכסה את הברך. על פי ההלכה, כשאישה יושבת, היא לא צריכה כל פעם להילחם עם החצאית, למתוח אותה, אלא יושבת בנחת. הברך מכוסה עוד כמה סנטימטר עד למטה מהברך, באופן שהיא יושבת בצניעות. כשהיא יוצאת לרשות הרבים, תמיד יש לה כיסוי ראש למלכת אנגליה. נכון, אף פעם היא לא יוצאת לרשות הרבים בלי כיסוי ראש. אשת איש, למדה הלכות, צריכה לחסות את הראש. גרביים, גרביונים, לפעמים אפילו מחמירה, גם כפפות שמה, היא מחמירה יותר מההלכה. עכשיו נשאל אותה, גברת, את גויה. מותר לך ללכת איך שאת רוצה, לא רק עכשיו שהיא זקנה, גם כשהייתה יותר צעירה, ככה אומרים, הייתה הולכת בצניעות, או כמו הנסיכה החדשה שנכנסה עכשיו למשפחה, סך הכל אומרים שהחליפות שלה בסך הכל מאוד צנועות. את גויה, למה את לא הולכת בלבוש אחר? מה היא תענה? כי בתור מלכה, בתור אחת ששייכת למשפחת המלוכה, לא לפי כבודי לחשוף את הגוף. יהלומים שומרים בכספת, אשפה מתגוללת ברחובות. ואני בתור יהלום ששייכת למשפחת המלוכה, אז אני שומרת על עצמי. אז אמרתי לה, את לא צריכה להרגיש חנוכה, את צריכה להרגיש בת מלך. כשהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, כפשוטו ממש. אנחנו בני מלכים. יותר אפילו מבני מלכים בעולם. אם ניקח את בנו של חואן קרלוס, מלך ספרד, הוא מרגיש שהוא נסיך, אבל על פי האמת, יש הבדל מבחינה פיזית או רוחנית בינו לבין אזרח ספרדי אחר, אתה התמזל מזלך שסבא של סבת בחרו בו להיות מלך, אז אתה ממשיך. אבל אין בך שום דבר מהותי. לעומת זאת, בעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, לכם נתתי מנוע אחר. וייתם לי סגולה מכל העמים, בנים אתם להשם אלוקיכם. כל יהודי צריך לדעת שהוא בן מלך. כל בת ישראל, בת מלך. אפילו כששואלים אותה את המלכה,
אם נשאל אותה, טוב, את רוצה להיות צנועה בתור מלכה, בסדר. אבל למה לא מכנסיים? מה חסר למכנסיים? זה צנוע, שום דבר לא מגולה. מה היא תענה? בתור מלכה, לא מכובד שיראו את הצורה של הרגל שלי. חצאית זה מכובד, זה יותר אציל, יותר מכובד, אז היא רוצה לבוש כזה. כך כל בת ישראל, כשהיא מבינה, אני בת מלך, והיא לובשת בגדי צניעות, היא צריכה לדעת, אני עולה לביטוי המלכות שבי. לא למחנק ולחץ, אלא אדרבה, אני מבטאת את המלכות שבי. רק זה נכון שהניסיון הוא גדול כשלא רגילים, ולכן הרב צדק ששכרה גדול של מי שעושה את המהלך הגדול הזה.